בסדר, שמי מתן, אני גר פה בשכונה, ואני מנהל את המרכז לקיימות שכונתית, שאני אספר עליו תכף גם כן עוד קצת. טוב, לי קוראים מאיר, ואני אני בסך הכל 6 שנים בבאר שבע. מתוכם אני חקלאי לשעבר, גם מורה לחקלאות ומדריך חקלאי בכל התחומים, גם בעלי חיים וגם צמחים, נושא החי והצומח. אני הצטרפתי לקבוצה לפני חצי שנה, קצת יותר, ואני אומר לכם את האמת, לא הכרתי איך זה היה קודם, אבל לפי מה שסופר לי ומה שראיתי, מה שאמרה טובה, יש מה שנקרא התקדמות, לא רק בעשייה אלא גם ביחס. היחס של האנשים, היחס של הקבוצה שרוצה לתרום ותורמת, אין מה לדבר. ואנחנו משתדלים באמת להביא את השכונה שלנו, על כל פנים, אני גם גר ביצחק שיפר, בשכירות אמנם, לא דייר קבוע, אבל מנסים לשפר את המראה החיצוני של השכונה על ידי ניקיון קודם כל, ולייפות את המקום על ידי שתילה ונטייה. אנחנו גם שם שיפרנו איזה מקום שאנחנו שתלנו לאחרונה, אני אחראי להשקיה, צריך שם מה שנקרא טיפול מתמשך להחזקה. ואתם בעצם יושבים היום במה שקוראים המרכז לקיימות שכונתית, והמרכז הזה שאתם רואים פה סביבכם, יש למטה קצת ערוגות שאנשים לוקחים ומגדלים בהם ירקות, יש לנו פה את החממה הלימודית, למטה יש לנו גם מרכז הפרדה, אנחנו נרד אליו היום למטה כדי להעמיס קצת קומפוסט, אז אתם תראו אותו, אנחנו מפרידים שם זבל, במקום לזרוק אותו לפח, אנחנו מפרידים אותו כדי שנוכל להשתמש בו לעוד דברים. יש לנו פה בפנים את החנות בגדים יד שנייה, ויש פה גם אירועים, מי שיגיע בימי שלישי בערב יראה פה סרט, מי שיגיע אחת לחודש בזמן הנכון גם יקבל קבלת שבת. בשבוע הזה ביום רביעי יש את השוק? לא, זה יום הזיכרון או העצמאות או משהו כזה. כן, כן. ערב עצמאות. זה ערב עצמאות יום רביעי. לא, חודש שעבר היה. היה חודש. טוב, בשבוע הזה לא בחשבון. ובעצם המטרה של המרכז לקיימות שכונתית הוא לעזור לכל התושבים, לא משנה אם זה סטודנטים או לא סטודנטים, להתארגן ולקחת אחריות על השכונה, וזה גם ברמה הסביבתית שלה, וגם ברמה החברתית שלה, וגם ברמה הכלכלית שלה, כדי פשוט להפוך את השכונה הזאת למקום שכיף וטוב לחיות בה. וחלק מהפעילות זה העבודה שאנחנו עושים בשיפר, חלק מהפעילות זה האירועי תרבות, חלק מהפעילות זה הקורס הזה שאתם נמצאים בו היום, ועוד ועוד ועוד. הקורס הזה הוא קורס שמתקיים בשיתוף משרד הבינוי והשיכון, שיקום שכונות, והמחלקה לעבודה קהילתית של עיריית באר שבע והמרכז לקיימות שכונתית. אוקיי, כמה דברים לגבי הקורס עצמו. אז את הקורס מאיר ואני הולכים להעביר יחד. מאיר מביא את הצד החקלאי, המקצועי, יש לו 10 שנים במקצוע, נכון? אני יכול להגיד? ואני אביא את הצד יותר של החקלאות האקולוגית, מה שקוראים הפרמקלצ'ר, את הפתרונות היותר מקומיים וטבעיים. ואנחנו ננסה להעביר יחד את הקורס, יש פה סילבוס מסודר שאני אעבור עליו עכשיו, אבל אם יהיו אנשים שיש להם רצונות ללמוד דברים שהם מחוץ לסילבוס, אז קודם כל, תוך כדי העבודה אתם ממש מוזמנים לשאול, ואם יש דברים שהם ממש מחוץ לסילבוס, תבקשו, ואולי נוסיף את זה כהדרנים בסוף, או איפשהו באמצע, תלוי איך זה מסתדר. שאלות עד כאן? אמירות? אוקיי, אז אני רוצה שנייה אחת לעבור על הסילבוס, להראות לכם קצת מה בנינו עבורכם, ואז נתחיל במפגש. כל מפגש הולך להיות מורכב מחלק עיוני, למי שלא הביא מחברות,
אז הוא יצטרך לראות את ההקלטה עוד הפעם לצערו. אנחנו גם אנחנו נתחיל להביא ספרות מקצועית לפה, חוברות וספרים, יש הרבה מאוד חומר מקצועי, אבל מניסיוני, הספרים זה טוב, האינטרנט זה נפלא, אבל את הטיפים הקטנים שאומרים בשיעור של מישהו עם ניסיון שאומר ויודע, זה מאוד קשה למצוא בספרים, וגם אם זה קיים בספרים, אז צריך לחפש וזה. אוקיי, אז בואו נעבור שנייה על הסילבוס. היום אנחנו עוברים לעבור על תשתיות ומצעים. בעצם אנחנו נלמד ונכין את החומרים שאחרי זה נוכל בשיעורים הבאים לעבוד איתם. אז השיעור הזה אנחנו נעבוד על תשתיות ומצעים שישארו בתוך החממה, בתוך המשתלה. מה זה, סליחה, מה זה הסילבוס הזה? סילבוס זה הרשימת שיעורים. סילבוס. סילבוס. כן, זה כדי להרגיש חכם, אני כותב סילבוס. אני יכול לכתוב גם רשימת שיעורים, ואז זה נראה פחות מרשים. אז המפגש הראשון יהיה על בעצם להכין את אדמות השתילה שאיתם אנחנו נעבוד בהמשך הקורס. מפגש הבא אנחנו נעשה עבודה מאוד דומה, אבל באדמה, בגינה. זאת אומרת, אנחנו נכין גם אדמה בתוך המשתלה, ואנחנו נכין שיעור הבא את האדמה בגינה שבה נשתול ונזרע דברים. מפגש אחרי זה נדבר על זריעה. אנחנו נתעסק בריבוי צמחים דרך זריעה. נדבר על זרעים ועל זריעה ועל מועדי זריעה ועל מועדי שתילה. ואנחנו נעשה זריעות גם באדמה, בשטח שהכנו, וגם בחממה. בעצם אנחנו נכין לעצמנו את השתילים להמשך הקורס. במפגש הרביעי נדבר על השקיות, סוגי השקיה, המטרה, טפטוף, ביד, ידני, יתרונות וחסרונות של כל הדברים האלה, ונתנסה בזה. מפגש חמישי נדבר שוב פעם על ריבוי צמחים, אבל נדבר הפעם על הכנת יחורים, שזה בעצם לקחת ענפים של מצמחים בוגרים, לא דרך זרעים, אלא מה שקוראים גידול וגטטיבי. לא להיבהל עם מישהו, אני מדבר עליו סינית. אנחנו נדבר על זה מפגש שלם. צורות ריבוי נוספות חוץ מזרעים. מפגש שישי אנחנו נדבר על העתקה. איך לקחת את השתילים שהכנו בתוך המנבטה ולהעביר אותם לאדמה בצורה הכי טובה כדי שזה יישאר שם. מפגש שביעי נדבר על עוד סוגי ריבוי אחרים, על הברחות ועל הרכבות. נלמד לעשות הרכבות והברחות. מפגש שמיני נדבר על התמודדות עם מזיקים ועם מחלות. מפגש תשיעי נדבר על קומפוסט. מפגש עשירי נתעסק בנושא של קקטוסים וסוקולנטים. זה כל הצמחים הבשרניים. במפגש ה-11 נדבר על גידול בתוך מחלים, עדניות, מי שיש לו מרפסת או על עדן החלון ורוצה לגדל, זה קצת שונה מלגדל באדמה, יש שם דגשים אחרים, נעבוד על זה. במפגש ה-12 נדבר על מערכות מים אלטרנטיביות, ניגע בנושא של מים אפורים, ניגע בנושא של שימוש במי מזגנים, במי מרזבים, נתעסק בנושא הזה. ומי שישרוד איתנו את 12 המפגשים, הוא יוזמן אחר כך לבוא ולעשות כל מיני פרויקטים בתוך השכונה, בגינות שאנחנו עובדים בהם. אז אני מעביר את השרביט למאיר, ואנחנו מתחילים את נושא השיעור. והיום השיעור הראשון שלנו זה מה שנקרא תשתיות. אנחנו מדברים על תשתיות, בכוונה מצעים שבהם אנחנו אמורים לזרוע, לשתול, להנביט את כל מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל עצמנו. מה הכוונה? ישנם סוגים שונים של מצעים שאנחנו נגדל בהם או נזרע בהם או נשתול בהם לפי סוגי האדמה שאנחנו נמצאים בה, כלומר גרים בה, בסביבה. אם אנחנו היינו באזור ירושלים, אז האדמה שם היא אדמה כבדה, היא הטרה רוזה, זה אדמה חומה, אבל עם הרבה אבנים, וצריך שם מה שנקרא, אם רוצים כמובן לשתול, לזה צריך למיין את האבנים, לסכל שטחים, להוציא את האבנים מהשטח
ולהשאיר אדמה לבד. אם זה למשל באזור הנגב, אז יש לנו את מה שנקרא החולות והאדמת לס, שהיא לא רוויה ביסודות שאנחנו מתכוונים, שאנחנו ניזונים ממנה, אז נצטרך להוסיף את היסודות האלה לאדמה כדי שתהיה ברוכה, כדי שתהיה אדמה טובה. כמובן, אם זה באזור הנגב יותר למטה, זה כבר חולות. החולות הם יותר טובים בעצם להחמנה, החמנה, אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, לגידולים יותר שהם לא זקוקים יותר מדי למים וגם אדמה מלוחה. כלומר, צמחים שהם לא מתקשים לגדול באדמה מלוחה. אם זה כמובן בצפון, אז זה בכלל רמת הגולן, זה אדמה ברוכה, אדמה של שפכים מההרים, אדמה עם אבני בזלת וכל מיני, וזה בעצם מה שיש לנו בארץ ישראל. אנחנו הכנו, אני ומתן הכנו מספר מצעים, אני אראה לכם. הנה, זה כאן. הכל כאן מתייחס בעצם גם לגידולים. מה שיש לנו את המצעים האלה מתייחס בעיקר לא לאדניות, אבל בעיקר לשטח עצמו. אז יש לנו פה סוגים של מצעים. תסתכלו, זה אדמה נקייה רגילה שאספנו אותה מכאן, והיא ניתן בה. עכשיו, באדמה כזאת שהיא, הייתי קורא לזה אדמה בתולית, שלא גדל בה שום דבר ולא נשתל בה עוד מקודם, היא אדמה גם טובה מאוד להתחיל לגדל בה. אלא מה? לפעמים באמצע הגידול, באמצע הגידול של הצמח, הוא יכול להתקל בבעיה שהיא, הייתי קורא לה בעיית יסודות באדמה. למשל, כאשר אנחנו לפעמים רואים עצים או עץ, הדר, או עץ נשיר, שהוא נשיר, הכוונה נשיר בחורף, ואנחנו רוצים, באמצע האביב אנחנו רואים עלים יפים והכל, פתאום איזה אזור, איזה חלק בעץ שהוא חיוור או בהיר מאוד, אז כמובן החלק מהשורשים של העץ נתקל באיזה חלק מהאדמה שאין בה את אותם יסודות. אז נצטרך לרפא את זה. איך מרפאים? נדבר יותר מאוחר. אתה מוכן שנייה לעמוד על הנקודה הזאת של ההבדל בין אדמה בתולית לאדמה שכבר גידלו בה? בעצם למה כאן זה אפשר לגדל וכאן... זה גם כן שיעור בפני עצמו דרך אגב. עכשיו, האדמה הבתולית זה אדמה שאתה מגיע אליה, כלומר אתה מגיע אפילו לבית. ובבית יש גינה מסביב, ובגינה הזאת אף פעם לא שתלו. מישהו כנראה עצלן ולא עשה שום דבר בגינה, לא עשה כלום, והגינה הייתה שמיר ושייט. כלומר, לא עשה בה כלום, לא פרחים, לא אדמה, מה שנקרא אדמה בתולית. כלומר, לא נטעו בה שום דבר. אז באמת צריך... זה הכל עניין של תקציב באמת. לקחת את האדמה הזאת, חלק מהאדמה, מכל מיני פינות של הגינה, לקחת אותם למעבדה ולהגיד, יגידו לך במעבדה מה יש באדמה הזאת, מה חסר בה, מה יש להוסיף בה, מה אפשר לגדל בה, מה לא לגדל בה. ואם אין לנו מעבדה? אם אין מעבדה זה... ניחוש? לא, אנחנו גרים את זה בזמן הצמחייה. מה זה? אם אין מעבדה, ברגע ששותלים, לפי
זה מתפתח בגינה, אז אפשר לגלות מה... כן, נכון. כשאני מתחיל עם אדמה, אם אני לא יודע אם היא טובה או לא טובה, אם אני צריך לעשות איזשהו סדר פעולות מסוים? שום דבר לא לעשות. אתה מגיע הביתה, אתה רואה אדמה, מתחיל לשתול. אז אתה יכול, כתוצאה, בהמשך, כשאתה רואה שהעלים משתנים, או העץ לא גדל מספיק, יש כאלה שאומרים לי, תשמע, יש לי עץ שהוא כבר 4 שנים, אבל הוא כזה. כנראה שהוא נתקל או בסלע, בהרים למשל, או שהוא נתקל באדמה שהוא קשה מאוד, ויש כאלה שאפילו מביאים, איך קוראים לזה, מחרשה כדי לחרוש לעומק, כדי לגלות אם יש יותר מדי אבנים או לא. כי גם יותר מדי אבנים באדמה זה ממש לא טוב. זה אומנם מעברר את השורשים, אבל זה לא טוב, כי זה הצמח, השורשים לא זמינים למה שיסודות האדמה נותנים. אדמת לס היא זקוקה מאוד מאוד להוספת יסודות שיהיו זמינים לצמח. כמו בחול, בדיוק כמו בחול. למשל, אשלגן, כשתשמעו פעם את המושג הזה שקוראים לו 20-20-20, שנותנים את זה בדרך כלל לדשא, אז זה אשלגן, וזה חנקן, וזה אשלגן, וזה, כל היסודות האלה הם נמצאים במרוכז במה שנקרא אוריה. אוריה זה יסוד שהוא כולל בתוכו את כל החומרים האלה, הוא גם מתפרק לאט, וזה מה שטוב לצמח. קונים את זה או שאפשר בטח קונים את זה אפילו בקילוגרמים קטנים, וזה עונתי, וזה להרבה זמן, ואת זה מוסיפים לאדמה. מפזרים את זה בשורש? לא בשורש, מפזרים את זה פשוט מסביב לעץ. אם זה העץ, אז מסביב ככה, והטפטפות כבר מכניסות את זה בפנים. אז בדברים האלה, באדמת לס הזאת, לא להרבות בהשקיה. כי אני למשל דוגל למשל בהשקיה בקיץ, 2 בשבוע. ואצלנו, מה שנקרא, שני וחמישי, יום של הוצאת ספר תורה, אז אני אומר, יום שני וחמישי, העץ מקבל את המנה שלו. גם בשיחון? גם בשיחון. לא צריך... בבקשה? וכשזה גידולים קטנים. גידולים קטנים... ירקות. ירקות למשל, לדאוג שהאדמה תהיה כל הזמן בלחות. שתהיה לחה. מה הכוונה? לעיתים תכופות, לתת, לתת מים, למשל בהקצבה, לעיתים תכופות, אבל בכמויות קטנות. ואז האדמה כל הזמן לחה, אתה גם חוסך לך את הבזבוז מים שלא יהיה בירקות, או בצמחים, או בשיחים, או איך קוראים את זה? ורדים למשל. ורדים חייב שיהיה כל הזמן אדמה רוויה ולחה. אם אתה רוצה לקבל פרח יפה, שהוא עם ריח, במיוחד ורדים ריחניים, אתה חייב שיהיו... אז יום בקיץ? לא יום, יום כן, יום לא, אבל שתהיה בתקצוב של מים... מעט, כן. מעט. לעיתים קרובות. זה קומפוסט שהוכן פה בחממה הזאת, נכון? זה קומפוסט שאנחנו מוסיפים אותו לאותה אדמה שאנחנו אמרנו קודם. שאפשר כדי לטייב את האדמה, לעשות אותה טובה יותר, זמינה יותר לצמח, אנחנו מוסיפים את זה. עכשיו, הקומפוסט הזה הוא קומפוסט לא מעובד. הוא קומפוסט אמיתי, מה שנקרא. זה קומפוסט שנעשה פה במקום, והוא כל הזמן, קודם כל הוא לח, יש בו גם תולעים ידידותיים, מה שנקרא, לצמח, הוא לא...
כי אתמול שאלו אותי, מאיר, אם אני שם קומפוסט כזה לצמח, האם הוא לא יעלה לי לעץ או משהו כזה ויקלקל לי את מה שאני לא רוצה. אז אמרתי לא, זה בסך הכל זה אחר כך הוא מתייבש, גם התולעים שיהיו בו יתייבשו והוא יתנדף לאט לאט. אבל מה? הוא מטייב את הקרקע, אין מה לדבר. המעובד, זה שאנחנו קונים בשקים במשתלות, הוא מעובד יותר, הוא עשוי בעצם, סליחה, בעיקר מצואת אדם. כן. אדם? גם חיות. ודאי, גם מצואת אדם. כל מה שאנחנו שומעים במיוחד על ניקוז, או ניקוז של מפעלים שמוצאים בתי חולים או משהו כזה, ויש להם מפעל כניקוז כזה של צואה וכל מיני דברים כאלה, של שפכים, הם מוציאים את הצואה הכבדה החוצה, מרטיבים אותה להרבה זמן, הופכים אותה כמה פעמים, זה נקרא לעבד, ואז הם מכניסים אותה יותר מאוחר, כשהיא כבר לא מריחה, מכניסים אותה לשקים ומעבירים אותה למשתלות. אבל יש בזה חומר בסוף. בבקשה? יש בזה חומרים נוספים. בלי ספק, אני אומר, היא טובה מאוד, אין מה לדבר. לא, מוסיפים לזה עוד חומרים הכוונה. לא. באופן טבעי ככה? ככה זורקים אותה. יהיה לנו שיעור שלם על קומפוסט. יש איזו אדמה שלא טוב לשים לקומפוסט? יש איזה... יש, אמרתי בעיקר, האדמה האדומה בירושלים. היא כבר עשירה מספיק. היא כבר עשירה מספיק שאין צורך, אלא אם כן את משקה אותה הרבה, אז זה מדלל את היסודות האלה. ואז צריכי להוסיף את היסודות האלה עם הקומפוסט, עם האשליגן, עם האוריה, עם כל מה... באדמת חמרה יש טעם להוסיף קומפוסט? באדמת חמרה, אני אגיד לך, אדמת חמרה, אין צורך הרבה להוסיף קומפוסט, אני אגיד לך למה. כי אדמת חמרה זה בעיקר, היא אדמה שהיא בעיקר שפכים. כלומר שהיא נשפכה מההר, אז היא למטה. עכשיו, היא נשפכה, אבל היא נשטפה. אבל מה? היא עדיין טובה מאוד מאוד לגידולים, למשל גידולי ירקות, כל הגידולים שהשורשים שלהם לא מעמיקים לאדמה. למשל דשאים. הדשאים שאנחנו מקבלים לפעמים, שאנחנו מקבלים אותם בפלטות, או ושמים אותם במשטחים, הם גדלים על אדמת חמרה בעיקר. וזה בעיקר באזור השרון, השפלה, אזור עמק חפר, משהו כזה, שם בעיקר, ושם הם מקפידים בעיקר לתת לחמרה את האוריה, ולא את הקומפוסט. כי הקומפוסט עלול... הקומפוסט ברגע שהוא מתחיל להתייבש, הוא עלול לגרום לנזק לצמחים מאשר להועיל להם. למה? מפני שהקומפוסט הוא אחר כך מתלכד. הקומפוסט מתלכד עם השורשים של אותם צמחים, והוא עלול באמת להזיק להם. ואנחנו רואים לפעמים, כשאנחנו מגלים צמחים, שהשורש שלהם הוא עם עובש. עם עובש, אז מה שגרם להם זה הקומפוסט הרטוב הזה, שבא בלחות, ואז הוא מתייבש, ואז הוא, כשהוא חנוך, שהוא בלי אוויר מתחת, אז הוא גורם לעובש בשורשים, ואז הוא מקלקל את שורשי הצמח. כן, זה הקומפוסט שאנחנו מייצרים. הקומפוסט שראיתם קודם זה מה שקוראים הומוס, זה קומפוסט תולעים. הקומפוסט הזה זה הקומפוסט שיוצא מערימת הקומפוסט שלנו. אתם רואים שהוא הרבה פחות אחיד, הוא הרבה פחות סיים את התהליך שלו. יש בו עדיין חלקים של עלים, חלקים של ענפים, וזה גם כן ישמש אותנו היום בתשתית. אני אדבר על זה תכף. טוב, בעיקר יש לנו... זה הבאנו מאחת האורוות פה בעיר, זה פשוט חרא של סוסים שהתייבש. כן. הוא עשיר מאוד בחנקן, באוריה, מהשתן. סך הכל חומר לא רע בכלל.
הוא לא במיוחד לריבוי, הוא רק להוספה לאדמה. מה הכוונה ריבוי? כלומר, לא לגדל בו, לא להכניס פה צמח ושהוא יתרבה פה, אלא מה? אני מוסיף פה כתוספת לאדמה. למה? מפני שהוא יותר טוב לאיחורים מאשר לשתילה רגילה. בגלל שהוא חנקני? בגלל שהוא חנקני, כן. א', והוא גם מאוברר יותר. אין לו אדמה גם. אין לו גם אדמה, אבל מה? יש לנו פה מה שאנחנו קוראים לזה האדמה של רמת הגולן, מה שנקרא. זה עטוף. זה בעיקר מיוצר בעיקר ברמת הגולן. הרבה, עכשיו, אם אתם רואים כאן את החלקים האלה, אתם רואים, זה גס. זה בעיקר, אני קורא לזה בעיקר לחיפוי. זה לא לחיפוי. מה זה עשוי? מה זה בא? זה מאבני בזלת ששחקו אותם, כלומר שגרסו אותם. אבל מה, הם גם לא אבני בזלת שאנחנו רואים. בזלת היא בדרך כלל אבן כבדה מאוד, אבל זאת הרבה יותר מאובררת. היא קלה יותר, היא גם טובה לשורשים שהשתחלו בין הקוביות האלה, ואז זה מלכד. עכשיו, לגדולים האלה הם בעיקר חיפוי מפני גדילה של עשבים בין הצמחים. זה חיפוי, אבל יש כמובן, חבל שלא הבאתי את זה מהבית, אבל יש כמובן את העטוף הדק, הגרוס יותר, כמו גרגירים של חומוס, אפילו פחות של אפונה או משהו כזה, ששם אפשר לשתות. וזה יגדל. זה כמו שעושים עכשיו, וזה אין צורך אפילו בעטוף הדק הזה, אין צורך אפילו להוסיף חומרים, לא קומפוסט ולא שום דבר. זה יגדל וזה, רק מה? צריך לדאוג שיהיה כל הזמן לח. על זה שדיברנו כל הזמן. זאת אומרת שיש בו חומרים נוזינים בתוך ה... כן, ודאי. למה? כי זה המון בסלע הבזלתי עצמו. הבזלתי עצמו הוא רווי. למה? מפני שכל זה שפכים של ההר. עכשיו, נוסף לזה שהם גורסים את זה, הם שם גם במקום הזה, איפה שהם גורסים, הם גם מוסיפים לזה מדי פעם, מטפטפים איזה חומר אורגני כדי שזה יהיה עשיר. אוקיי, אז אם אנחנו... במיוחד אני מתכוון לגרוס יותר, לא הגדולים. אם אנחנו אוספים אבל ממקום כלשהו, אז אנחנו צריכים להשקות את זה אחר כך במים שיש להם תוספים, נכון? עוד פעם? אם אנחנו אוספים מהטבע, לא ממפעל, אז זה לא מאושר, כמו שאתה אמרת עכשיו, ואז צריך להוסיף במים. אמת. מצה שתילה. מצה שתילה. טוב, אז קונים מוכן? אפשר לטעון מוכן, היום אנחנו נבנה אחד, אנחנו נעשה אחד משלנו, לא קנוי. גם לחמרה זה טוב לשים אבנים? מה? גם לאדמת חמרה? כן, ודאי, בלי ספק, כן. שימו לב, זה מצה, זה מתאים יותר לאדניות, כמובן, כמו שאמרנו כל הזמן, גם לאדנית אני הייתי שם אבנים מלמטה. שם אבנים מלמטה כדי לגרום לניקוז של המים. וזה מצע מצוין לגידול של כל מה שאני רוצה באדנית לשים. רק לאדנית? מה? לא, לאדניות ולעציצים, ודאי. ולאדמה? באדמה לא כדאי. רק לעציצים ולאדנית. ודאי. וזה, אם אתם תשימו לב, זה מצע קל, שאתה שם את האצבע, אתה יכול לשים את האצבע ולהשקיע, ואז לשים את הצמח. מצוין, קונים את זה באמת בזול, נכון? 10 שקלים, אם אני לא טועה, 15 שקל. כמובן לערבב אותו עם האדמה, לא? קומפוסט עולה קצת יותר, אולי 20 שקל, וזה מצע 15 שקל. מה שאני מציע, שכשרוצים
להכין את המצה, לא מכינים את המצה פה, אלא מכינים את זה בכלי גדול יותר, כמו למשל הפיילה הזאת. אני אביא אותך, אין בעיה. כאילו לערבב את הכל ביחד. בטח, מה זה? זה כמו לעשות מלט. פשוט לקחת את האדמה, לקחת את הקומפוסט, לקחת קצת אבנים לא צריך, כי את האבנים אנחנו נשים לחוד, ואז אנחנו נזה, ופשוט מי שלא מתעצל, פשוט עם היד לערבב את האדמה עם הקומפוסט, לערבב וזה, זה יהיה המצע מוכן, ישר לאדנית, ישר לעציץ, וזהו. למטה אפשר לשים את האבנים. בבקשה? למטה? למטה שמים את האבנים, אחר כך על זה את ה... ולעדניות קיימות, שכבר יש בהם צמח ויש בהם אדמה, מוסיפים עכשיו, מלמעלה? אם את רוצה לשנות את... להעשיר את ה... לא, דקה. אם את רוצה לשנות את מה שיש לך באדנית, כן. מוציאה את הצמחים החוצה, שמה בצד, שופכת את האדנית, מעשירה אותה עוד פעם בקומפוסט, מעשירה באדמה, שמה עוד פעם את הזה, ואז יש לך אדנית חדשה. לא, זה אם אני רוצה לשתול משהו אחר. אתה אומר לשנות. מה זה לשנות? אנחנו נדבר על לטפל באדניות, נדבר על זה, יש שיעור... לא, כי אני אומר לשנות, לשתול משהו אחר. לא, אפילו אם את רוצה לשנות צמח. את האדמה, הכוונה, לא את להוציא הצמחים. הכל ולעשות את הכל. ודאי, לאוורר אותה. וואו. טוב לדעת, לא, אני רק נותנת מים, זהו. ככה זה. בסדר. ולא יהיה בזה שורש בעיה? לא, לא תהיה שום שורש. כמו שמעדרים אדמה וזה. השורש לא קורה לו כלום, השורש יכול לחיות אפילו שעתיים, שלוש בחוץ, ואתה שם את זה חזרה באדנית, משקה, מחזיר את האדנית למקום. אנחנו נלך להכין לעצמנו את המצע שתילה שלנו, שישמש אותנו בהמשך הקורס. אז אנחנו הולכים לשים שם, המתכון שאני הולך להביא לכם הוא מתכון כזה. אנחנו מדברים על חלק אחד של אדמה מקומית, אני אראה לכם מאיפה אנחנו לוקחים את זה. בעיקרון, עדיף תמיד להשתמש בחלק העליון של האדמה. זה חלק של האדמה שהוא יותר חי, יש בו יותר חומרים אורגניים, מה שקוראים טופסויל או האדמה העילית. אנחנו הולכים לשים עוד חלק אחד, יש תה. שזה לא ידעתי שזה הקומפוסט, הקומפוסט שאנחנו מכינים שם בערימה. הקומפוסט הזה הוא לא כל כך עשיר, הוא בעיקר ישמש אותנו כחלק האינרנטי, החלק שדואג לזה שהאדמה שלנו לא תתלכד, לא תהפך לגוש. יש שם ענפים, יש שם עלים, הם טובים בלספוג מים, הם טובים בלדאוג שכל העסק הזה לא יתלכד, ובעצם הוא שומר על האדמה שלנו, על התערובת שלנו מאוד מאוד אוורירית. בסדר? באדמה התעשייתית אנחנו נשתמש בוורמקולית, נשתמש בטוף, נשתמש בכל הדברים שמאיר דיבר עליהם. אפשר להשתמש גם, אולי לפעמים ראיתם ספוגים שחותכים אותם קטן, עלים, אבל אני מדבר בתעשייתי, הרבה פעמים רואים לפעמים קלקר, או ספוגים או קלקר, זה משמש בדיוק כמו שהקומפוסט והעלים משמשים להם. אם יש לי למשל ספוג ישן, במקום לזרוק אותו, אני חותכת אותו לחתך. אפשר, אני אישית לא אוהב, אני לא יודע מה הפלסטיק עושה בתוך האדמה ומתי זה מגיע לי לעגבנייה. זה לא פלסטיק, הספוג הוא לא פלסטיק. אז ממה זה עושה יקירתי? בטח, זה מין... כן, הכל פלסטיק. לא, לא, זה לא כל יום. הכל פלסטיק. זה במגע שלו, הוא לא סינתטי. זה מין תערובת כזאת. אם זה כזה ליפה? מין תערובת כזאת, הוא מתפורר. אני מרגישה, הוא יותר לא סינתטי. אפשר לגגל את זה אחרי לבדוק בגוגל, אבל לדעתי זה נפט. כן. אז אם זה לפרחים וזה נגיד, אני אישית... אז קלקר עדיף? אני לא. קלקר זה גם כן נפט. אני אישית בצמחים שאני מגדל ושאני רוצה לאכול אותם אחר כך, אני לא שם נפט. כי אני לא יודע, גם אם אומרים לי שזה לא עושה שום דבר, אני אומר תודה רבה, אני לא שם נפט בתוך האדמה שלי. אז אני שם עלים, זה נכון שבשנה הבאה כשאני אצטרך להכין עוד פעם מאותה אדמה, אם אני ארצה למחזר אותה, אני אצטרך לשים עוד הפעם עלים, כי העלים האלה כבר יתפרקו והם כבר לא יספקו לי את העיבור שרציתי,
אבל אני מוכן לשלם את המחיר הזה ולא להשתמש ב... אבל תדעו שעושים גם מקלקר וגם מספוגים. אני אישית לא שם באדמה שלי. עדיף את העלים ומה אז שנושר מהעץ. אנחנו נשים כמות אחת של אדמה, כמות אחת של קומפוסט וכמות אחת של חומר שהוא יותר עשיר. זה יהיה או ההומוס, שזה הקומפוסט תולעים, או הזבל סוסים. בסדר? אז אנחנו פשוט עכשיו נעבור, נאסוף בדליים, במריצות, נאסוף את כל החומרים, נרכז את כל החומרים האלה במשתלה, ואז נתחיל לשים בכמויות הנכונות. זאת אומרת שיהיה שליש, שליש ושליש, נערבב יחד, נרטיב את זה, ושבוע הבא, עוד שבועיים, כשנעבור לזריות, כבר יהיה לנו את החומרים המוכנים. למה אתה משנה שזה יעמוד? זה לא חייב לעמוד. אנחנו פשוט... אתה עוד מרטיב את זה במהלך השבועיים האלו? בעיקרון, כשאני מרטיב אותם, אז בעצם אני מעודד אותו להתחיל תהליכים גם של התערבבות, וגם אם יש שם חומר אורגני, אז הוא מתחיל להתפרק. מה שבעיקר חשוב לי זה לא כך שזה יהיה רטוב לפני זה, אלא כשאני בא לשתול ולזרוע את הצמח, שהאדמה כבר תהיה רטובה, רבויה. זה יותר משמעותי אם אני עושה העתקות, כי אני לא רוצה שהשורשים יקבלו מכה של יובש. זרעים זה לא משנה להם, ברגע שאני אשים את המים אז הם יתחילו לפעול. זה לא חייב להיות רטוב, זה לא משמעותי, זה לא החלק המשמעותי בסיפור. עוד שאלה. זה צריך לערבב הכל. נכון, אנחנו נשים את זה ביחסים האלה, זאת אומרת חשוב שזה יהיה שליש, שליש, שליש. זאת אומרת שליש אדמה, שליש קומפוסט. הכל אותו דבר. נכון, חלק אחד כזה, בדיוק. דלי כזה, דלי כזה, דלי כזה, אותו כמות. כל אחד יכול להביא את זה מהערובה של הסוסים? כן. זה ככה נגיש? תשמעי, הם צריכים להיפטר מזה. כשאני בא עם פלסון או עם עגלה ואומר להם אפשר לקחת, אומרים, תפאדלו. אתה מנקה להם. בטח, הם גם אומרים תודה בסוף. אין לי שום בעיה, בכיף. זה של כל החייו. כן. כן. שחיות שלא אוכלות בשר. נכון. כן, אם משתמשים בחרא של יונים או של תרנגולות, אפשר גם, יש בו עוד יותר אוריה, זאת אומרת, הוא עוד יותר חומצי, הוא עוד יותר חזק, אז צריך למהול אותו קצת יותר. יש בו יותר חנקה. אתה רוצה להגיד שזה של היונים, כשהוא מתייבש אפשר לשים אותו בזה? כן, צריך להיזהר לא לשים יותר מדי, כי הוא חזק מאוד. הוא יכול לשרוף לך צמח. וכמה צריך לשים? הם אומרים קאט כזה. אז בוא נגיד, אם אנחנו מדברים עכשיו על היחס הזה, אז אני לא יודע בדיוק, אבל נגיד אם הייתי שם זבל יונים, הייתי שם חצי מזה. אם פה, פחות אפילו? חצי ממה? נגיד אם אני שם חלק וחלק, אז אם אתם אומרים לי, אין לי זבל סוסים, אבל יש לי זבל תרנגולות, אז במקום לשים פה חלק, אני אשים שליש החלק. התרנגולות והיונים זה אותו דבר? כן, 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 בטח. התרנגולות התעשייתיות יש להן בעיות אחרות, שאני לא יודע במה הכילו אותן, ויש שם הורמונים ויש שם אנטיביוטיקה, אבל זה סרט אחר. אוקיי, שאלות? אז אנחנו עכשיו הולכים לאסוף כלי עבודה, אני אראה לכם, או נעשה עכשיו ציור קטן, אני אראה לכם איפה הכלי עבודה, איפה הזבל סוסים, איפה ההומוס, איפה האדמה ואיפה הקומפוסט. נתחלק לצוותים, כל אחד יאסוף את החומרים, ניפגש תוך 10 דקות בחממה, נערבב את הכל ובעצם מילינו את המשימה המעשית שלנו להיום. בסדר? אז בואו נעשה טיול קטן, גם נכיר קצת את המרכז קיימות ונתחיל לעבוד. טוב, סוסים. סוסים אני הבאתי. סוסים. בואי בי סוסים. חברים, מה הבאתם לנו? זה הקומפוסט מהערימה. מהערימה, כן. ליד העשן הזמן. בתוך איזה כלי אנחנו נכין? יופי, אוקיי. אז חברים, אנחנו הולכים עכשיו להכין לנו את תערובת השתילה. אנחנו נכין אותה בתוך המגירה הזאת, אנחנו נכין אותה בתוך הפיילה שיש שם, ואם נמצא עוד כלי אז נעשה גם בתוכו כדי שיהיה לנו הרבה. בעצם אני רוצה להשתמש בכל החומרים, אבל חשוב לשמור על היחסים. אחד, בסדר? אז פשוט
מי שאחראי, נגיד, קחו פה 2-3 אנשים, תטפלו במגירה הזאת, אז דלי אחד אדמה, דלי אחד זבל סוסים, דלי אחד קומפוסט. וחוזר חלילה. יש שם כפות שתילה קטנות, נראה לי זה אמור לעזור לנו. קדימה חברים לעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זרע? אז 3-4 ולעבודה. האהבה היא תציל אותך. 3-4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז 3-4 ולאהבה. כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. אני שמתי אחד כזה. עכשיו אני שמה אחד כזה. עוד אחד, איפה יש עוד אחד? שם הפרסומת. זה צריך לשים ככה שיהיה נוח לכולם. אז קדימה, זה תסביר להם פה, תקדו את זה. בטח. אין זה, גם זהו אנחנו. רק מהאור, זה האדמה שמכינה... אני צריך גם שמה. נכון. יופי.